שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על מי רוצה להיות כוכב נופל, ואני אסביר את העניין. אני בעצם רוצה לדבר על עניין השאיפה של אנשים להתפרסם, השאיפה של אנשים להיות מפורסמים, להצליח וכו' וכו' וכו'. ובעצם מי שיתבונן יראה שאנשים בעולם משתוקקים ורוצים וכמהים להיות מפורסמים. מאוד רוצים, ונדבר על, הפעם על העניין של ההיבט של הפרסום, למרות שכל דבר נכון לגבי כל תחום, אבל נדבר על העניין של הפרסום. אנשים חפצים להיות מפורסמים. ואז הם הולכים לכוכב נולד, ולכוכב נופל, ולאח הקטן, ולאח הגדול, ולאח המשוגע, ולאח הטיפש, וכו' וכו', וכל המטרה שלהם זה להיות מפורסמים. ולמה אנשים בעצם רוצים להיות מפורסמים? כי הדבר הזה נובע מכך שיש בעצם הערצה לאנשים מפורסמים. למה יש הערצה לאנשים מפורסמים? כי אנשים מפורסמים מקבלים. מה אנשים מפורסמים מקבלים? אנשים מפורסמים מקבלים יותר כבוד, אנשים מפורסמים מקבלים יותר הערכה. ומה זה נותן לאותם אנשים מפורסמים? לאותם אנשים מפורסמים זה נותן יותר אהבה עצמית. ולכן כולם רוצים להיות מפורסמים כדי לקבל אהבה עצמית. בעצם לנתח את הדבר. האדם רע לו, האדם לא אוהב את עצמו, ככה, האדם רע לו, האדם לא אוהב את המציאות, האדם לא אוהב את עצמו, האדם רוצה שיאהבו אותו, האדם רואה שאנשים מפורסמים אוהבים אותם יותר, ולכן האדם אוהב אנשים מפורסמים, כי הוא בעצם מעריץ אותם, כי הוא רוצה להיות כמותם, כי הוא רוצה שיאהבו אותו יותר, כי הוא רוצה לאהוב את עצמו יותר, כדי לחזק את עצמות האהבה העצמית של עצמו, ולכן האדם הולך לכל מיני תוכניות ולכל מיני עניינים כאלה ואחרים כדי לזכות בפרסום. עד כאן הדבר ידוע, מה שבעצם אני רוצה לתת פה נקודת מבט, שהאנשים הכי מסכנים בעולם זה האנשים שטוב להם מכך שהם מפורסמים. ואני לא אומר שבן אדם שהוא מפורסם הוא מסכן, אני אומר בן אדם שמקור החיות שלו, מקור האנרגיה שלו, מקור ההתחדשות שלו זה מכך שמפורסם, הוא אדם מסכן. מי שרוצה לראות אנשים מסכנים, אנשים עניים רעבים ללחם, הוא לא צריך לנסוע לאפריקה בשביל לראות את הרעבים באפריקה. כל מה שהוא צריך לעשות זה לפתוח את מסך הטלוויזיה ולראות אנשים מסכנים. איפה יש אנשים מסכנים רעבים ללחם בטלוויזיה? בכל התוכניות, הבידור, שמוחאים כפיים למפורסמים, שמוחאים כפיים לאנשים המצליחים, לא דווקא בטלוויזיה, גם בהופעות, שמוחאים כפיים לאדם שמופיע, בהרצאה, שמוחאים כפיים לבן אדם שמרצה, בן אדם שמצליח, שמוחאים לו כפיים, זה בעצם אנשים מסכנים. ולמה אנשים מסכנים? איך אפשר לדעת אם הם מסכנים? ברגע שהאהבה העצמית של האדם לעצמו עולה בעקבות כך שאוהבים אותו יותר, בעקבות כך שמוחאים לו כפיים, זה בעצם אומר שהוא אדם רעב ואדם מסכן. והדבר הזה גם כן מאמלל את האדם. ואני אתן פה כמה נקודות מבט. לדוגמה, הורים, כאשר הילד שלהם מצליח, הם מאמללים אותו. איך הם מאמללים אותו? הם מוחאים לו כפיים, אומרים לו כל הכבוד, כל הכבוד. בעצם ברגע שהילד מצליח ומחית לו כפיים, אמרת לו כל הכבוד, בעצם המללת אותו. למה המללת אותו? כי בעצם החדרת לו לתת מודע שהוא צריך ליהנות מכך שחשבת עליו שהוא בסדר. לא אמרת לו, תקשיב, תאהב את עצמך בכל מצב, זה לא משנה. אמרת לו, לא, תראה, אנחנו אוהבים אותך, תאהב את עצמך, תהיה שמח וכו' וכו'. מה בעצם הצידה? בעצם המללת אותו. למה המללת אותו? כי הכנסת לו לראש שהוא צריך לאהוב את עצמו בגלל שמחאו לו כפיים. כי אחרת, למה מחאת לו כפיים? סתם מחאת לו כפיים. אתה בעצם רוצה שהוא אוהב את עצמו יותר, כי מחאת לו כפיים, אז בעצם המללת אותו. וכאשר נותנים לבן אדם כבוד, בעצם מאמללים אותו. למה מאמללים אותו? כי בעצם גורמים לו להיות תלוי בכבוד. וברמה המופשטת, כל רצון שממלאים לאדם, מאמללים אותו. וגם כל רצון שהאדם ממלא לעצמו, מאמלל את עצמו. כי הוא בעצם יוצר תלות בין הרצון שלו לבין האושר שלו. ועכשיו נחזור לעניין הכבוד. ברגע שמוחאים לאדם כפיים בהופעה, באירוע, על משהו שהוא מצליח, בעצם מאמללים אותו. למה מאמללים אותו? כי יוצרים אצלו תלות בין התחושה הטובה שלו לבין מחיאות כפיים שהוא מקבל מהקהל, לבין הערצת הקהל. ואז מה קורה? ואז אותו אדם מפורסם הולך הביתה, ואז שם נגמרות המחיאות כפיים, ואז הוא מרגיש רקנות, הוא מרגיש רקנות, אין לו את האהבה של הקהל, מה שנקרא. ובעצם אני אקצין את זה עכשיו לכיוון ההפוך. כאשר בן אדם מצליח לעשות משהו ואתה מבזה אותו ואתה צוחק עליו ואתה משפיל אותו ואתה מבייש אותו, אתה בעצם הופך אותו להיות מאושר. זאת אומרת, אם בסוף כל הרצאה, בסוף כל הופעה, בסוף כל הישג, בסוף כל הצלחה היו
מבזים את ה... מבזים את, ה... את אותו אחד מצליח, את אותו אומן, את אותו מפורסם, בעצם היו גורמים לו להיות מאושר. למה? כי הדבר הזה היה גורם לו להתבונן אל תוך עצמו, ובסופו של דבר להיות מאושר מתוכו ולא בגלל מה שאוהבים אותו. ולא היה שאתה מוכר לו כפיים, אתה בעצם מוכר לו סמים. כי מה זה נקרא למכור סמים? בינם יש לו איזה בעיה נפשית, ובמקום לפתור לו את הבעיה נפשית, אתה מוכר לו סמים. עכשיו, ברגע שאותו אומן יש לו בעיה נפשית של חוסר אהבה עצמית, והוא עושה את כל השיגונות שהוא עושה כדי שיאהבו אותו, הוא בעצם סובל מהפרעה נפשית. עכשיו, ברגע שאתה מוכר לו כפיים, אתה בעצם מוכר לו סמים. למה אתה מוכר לו סמים? אתה בעצם נותן לו תחליף זול לפתרון הבעיה הנפשית שלו. במקום שהוא ילמד לאהוב את עצמו בכל מקרה, אתה בעצם מאמלל אותו. כמו שהיה את אותו אחד שהיה, שמחו לו כפיים כמה עשרות שנים, ברגע שהפסיקו למחוא לו כפיים, אז הוא עושה מה שעשה עד שסופו של דבר יתאבד. ובעצם מי אשם בזה שהוא יתאבד? אותם, כמובן שיש הרבה אשמים בכל דבר, ומצד אחר גם אף אחד לא אשם בשום דבר, אבל פרספקטיבה מסוימת, מי שגרם לאותו אדם למות, להתאבד, לעשות את מה שעשה, זה אותם אנשים שפרגנו לו כל השנים, הם אלה שימללו אותו, ולא אלה שלא פרגנו לו ימללו אותו. אלה שלא פרגנו לו לא ימללו אותו, הם אדרבה רצו לעודד אותו להיות מאושר, שיקבל שכל לאהוב את עצמו בפנים. מי שאחראי לכל הפשעים שאותו אדם עשה בסוף הקריירה שלו, ולאותו דבר שאדם הזה התאבד, מי שאחראי לזה זה אותם אנשים שמחאו לו כפיים במשך השנים. כי בכל פעם שהוא עבר ברחוב ופרגנו לו, אתה, והרצה שהריץ אותו היא זו שהרגה אותו בסופו של דבר. ולכן בעצם האדם צריך להבין שלא רק שהכוכב נולד, הכוכב הנופל הזה לא יעשה אותו מאושר יותר, אלא יעשה אותו מאשר מאושר פחות. כי בעצם זה כמו שיעשו שאלה, מי רוצה להיכנס לכלא מרצונה חופשי? מי רוצה להתנדב להיכנס לכלא מרצונה חופשי? למה שבנם ירצה להיכנס לכלא? למה שבנם רוצה להיות אסיר? למה שבנם רוצה להיות עבד? אבל ברגע שהאדם הופך להיות מפורסם, אז אם האהבה שלו גדלה בעקבות כך שהוא מפורסם, הוא בעצם מאמלל את עצמו במו ידיו. וכל אחד יכול לשאול, ועכשיו, ואם אני אומר, כן, אני אוהב את עצמי בכל מקרה, בכל מקרה אני אוהב את עצמי, בלי קשר למה שחושבים עליי, ובכל זאת אני רוצה מפורסם. אז בן אדם צריך לשאול עצמו רגע אחד, אם בכל מקרה טוב לי, גם אם אני לא אהיה מפורסם, אז למה אני רוצה להיות מפורסם? מה מניע אותי להיות מפורסם? מה מניע אותי? מה הדבר שמניע אותי? כי, ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו באופן מוחלט, האם מצד האמת הוא נמצא או לא נמצא בהשתברות מוחלטת לגבי הפרסום. זאת אומרת, אדם צריך לשאול את עצמו, לא יצויר שהייתי האדם הנחות ביותר בעולם, שכל בן אדם שרואה אותי ברחוב יורק יריקה ומסתכל לצד השני. לא יצויר שהייתי בן אדם כזה, ועכשיו מצד שני נעשה הפוך. הבן אדם שכל מי שעובר ברחוב, כל פעם שאתה עובר ברחוב, כולם מסתכלים עליך, מערצים אותך, משבחים אותך. האם הייתי מרגיש אותו דבר? אם כן, אז למה אני בכלל רוצה להיות מפורסם? מה זה נותן להיות מפורסם? ואם לא, אז אני אומלל, ואני צריך להגיע למצב שאני אוהב את עצמי בלי שום תנאי ובלי שום סיבה, בלי שום קשר לשום דבר. למה בפני עצמו בלי סיבה אני אוהב את עצמי? והאדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. האם, מה מניע אותי? מה מניע? מה גורם לי לרצות להיות מפורסם? מה מניע אותי לדבר הזה? כי אם באמת אני בהשתברות המוחלטת, איך שאמרנו, שבאמת הכל טוב באותו מידה, אז למה להיות מפורסם? מה הטעם בכך? ואחרי שהאדם מבין את זה, אז בעצם הוא קולט את השקר של, של עניין הפרסום. ובשורה התחתונה, מי של, ויש בזה עוד עניין שצריך להוסיף אותו, והוא המריבה על מי ימלוך. כי יש גם מריבות שאנשים מחליטים מי יהיה בראש. לדוגמה, נגיד, מי יהיה הרמטכ"ל הבא? מי יהיה הרמטכ"ל? כל מיני שטויות כאלה, מי ינהל? עכשיו, המריבה הזאת של מי יהיה הראש, מי ינהל, היא נובעת גם כן במחלת נפש של הבן אדם. למה? כי הדבר האחרון שהבן אדם ההגיוני צריך זה להיות המפקד, האחרון. הרי כל העומס, כל הלחץ, כל הכאב ראש, כל השיגונות, כל הבעות נופלים על המפקד. נופלים על, אם אתה עומד בראש הפירמידה, כל הצרות נופלות לך על הראש. למה בן אדם נורמלי צריך את ה, את ה, לקחת על עצמו את, ה, את השיגרון הזה? למה שבן אדם ירצה להיות המלך? אבל אנשים, בגלל שהם סובלים מבעיה נפשית שהם לא אוהבים את עצמם, וברגע שהם ממנים אותם לאיזה תפקיד בכיר, בעצם הדבר הזה גורם להם לאהוב את עצמם יותר. לכן הם כמו משוגעים, כמו אנשים מטורפים לגמרי, מתווכחים מי ינהל, מי יהיה הראשון, מי יחליט את ההחלטה.
עכשיו, אם היה להם שכל בקודקוד, והיה להם טוב עם עצמם, עד רבה, הם היו מתווכחים, לא, אני רוצה שאתה תהיה הראשון, לא, אני לא רוצה, קח את האחרות עליך, למה אני צריך לקחת את האחרות עליי? אם אני יכול להיות לי טוב בפני עצמי, למה אני צריך לקחת על עצמי אחריות לנהל איזה, למה שתרצה לעשות כזה דבר? זה רק מהמסע, מה זה נותן לך? לא, אבל זה מהמסע חיצונית, אבל זה נותן לך סיפוק, נותן לך כבוד, נותן לך ערכה. זאת אומרת שאתה מסכן, אתה אומלל, כי אין לך את הדברים האלה. בלי זה, אתה בן אדם מסכן ואומלל. ומי שיהיה אמיתי עם עצמו, בסופו של דבר הוא יאהב את עצמו באמת, ואז הוא לא יצטרך לא פרסום, ולא את השיגעון של לשלוט, ולא את השיגעון של לקבל החלטות עוד יותר טוב. בן אדם ואני חדד את הקצין את זה עוד יותר, בן אדם שהחיים שלו מספיק טובים, מבחינתו הוא לא רוצה להיות ראשון, לא רק בלא רוצה להיות ראשון, מבחינתו הוא גם מבחינתו שלא תהיה לו בחירה חופשית. כי אנשים, מה קורה? ברגע שיש לבן אדם בחירה חופשית, הוא מרגיש שהוא מלך. הוא אומר, אני בוחר, אני מחליט. אבל ברגע שאתה בוחר מה לעשות, אתה מסכן. למה אתה מסכן? למה אם אתה בוחר מה לעשות, אתה מסכן? כי ברגע שאתה בוחר מה לעשות, יש לך הרבה כאב ראש. מה אני צריך לעשות? לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. עכשיו, מי יכול להתפטר מהרצון שלו שתהיה לו בחירה חופשית? כי האדם כל הזמן מגדיל את כמות היכולות שלו. האדם כל הזמן אומר, מה אני יכול לעשות כדי להגדיל את היכולת שלי? איך אני יכול להגדיל את כמות האפשרות שלי לבחור? אבל בצד המהות זה בדיוק מהרצון של האדם למלוך, מהרצון של האדם להיות זה שמחליט. אבל אם האדם הוא מספיק חכם כדי להבין שהכל טוב באותו מידה, אז אם הכל טוב באותו מידה, למה אתה בכלל צריך להחליט? מה אכפת לך? מה שיקרה יקרה, וזה, אם באמת הכל טוב לך באותו מידה, אז מה שקורה קורה, ואז אתה באמת יכול ליהנות מחוסר בחירה מוחלט. כי בפרספקטיבה מסוימת, ונוסיף עוד דבר, כי בפרספקטיבה מסוימת לאדם אין שום בחירה חופשית על שום דבר. על שום דבר אין לו בחירה חופשית. ולמה? כי מנקודת מבט מסוימת, האדם הרי לא בוחר מה הוא רוצה. האדם עושה את מה שהוא רוצה, נכון? אבל וכי האדם בוחר מה לרצות? כן, האדם בוחר מה לרצות, כן, אבל לפי מה הוא בוחר מה לרצות? לפי מה שהוא רוצה, רצון יותר פנימי. מי מחליט את הרצון הפנימי? לא האדם עצמו מחליט את הרצון של עצמו, לא הוא מחליט שיהיה לו רצון ולא הוא מחליט מה לרצות. יש פרספקטיבה שגם יש לו בחירה. אבל פרספקטיבה עושה, אין לאדם בחירה, ואם אין לך בחירה, אז אתה מסכן מאוד גדול. אבל, כי זה בעצם בקונטרה של אני לא המלך, אני העבד, מחליטים לי מה לעשות, אין לי בחירה. אבל אם החיים שלך טובים באמת, אם הכל טוב לך באותו מידה, אז עוד יותר טוב שאין לך בחירה, עוד יותר טוב, זה חסר לך את הכאב ראש של להחליט החלטות, מה אני צריך להחליט החלטות? עוד יותר טובים אין לי בחירה, החיים עוד יותר טובים. ובשורה התחתונה, האדם צריך להיות אמיתי, מי שיהיה אמיתי, בסופו של תהליך יגיע להשתברות, שהכל יהיה טוב בעיניו באותו מידה, ושהכל יהיה טוב לו מבפנים, ושהוא לא יהיה תלוי בשום דבר בעולם, ואז הוא יחיה חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב, אמיתי.